אנחנו שלום במאמר א' באמצע צדי זין, נכון? וחטאם היה? לא. חטאם היה בסייה סורה אשר נאסרה עליהם. הוא מסביר, אל תחשוב שחטא העגל זה יעבוד הזר. שזה חטא חמור מאוד. זה לא יעבוד הזר. אז למה הקדוש ברוך הוא כל כך כעס והניש? כי בגלל גדלות עם ישראל. זה חמור מאוד. חטאם היה בעשיית צורה, העגל, אשר נאסרה עליהם. השם לא אסר לגמרי לעשות צורות שיעזרו לנו בעבודת השם. הנה יש לך כרובים במקדש. יש לך בית מקדש. יש בית כנסת. יש ארון הקודש. יש תורה. יש ציצית ויש תפילין. צורות שעוזרות לעבודת השם. אז מה באמת בעיה? עשו עגל לעזור לעבודת השם. מסתכלים על העגל. עגל זה שור. שור הוא בעל חיים מאוד חזק. אבל הוא ממושמע. עובד קשה וזה. צריך ללמוד מהשור. אני אהיה שור. לא, לעולם יהיה אדם שור למסוי. בחור שורו הרדרלו, קרני ראים קרניו. אמנם זה נכון, השור צריך לאלף אותו כשהוא קטן. עגל. עגל קטן, מאלפים אותו, הוא נעשה שור. אני רוצה להיות כזה. אני עדיין עגל, ואני אחנך את עצמי, ויהיה שור לעבודת השם. אדם רצה להחמיא לאשתו, עגלתי. לולא חרשתם בעגלתי, לא ידעתם את חידתי. אדם אומר, את חתולה שלי. אבל חתול זה לא בעל חיים ערכי כל כך. דבר טוב אחד הוא עושה, הורג נחשים והורג עכברים. אבל הוא גם הורג על ימין ועל שמאל. חתול. אבל הוא חמוד. אבל שור, הוא לא חמוד. אבל הוא עובד קשה. אז אנחנו נעשה שור, נסתכל עליו. אפשר? למה לא? הווה רץ כצבי, כלכנשר, גיבור כארי, אסקנמר. נפתלי, איילה, דן, נחש, עלי דרך. ללמוד צניעות מחתול, גזל מנמלה. דרך ארץ מתרנגול, אריות מיונים, אפשר ללמוד. לך אל הנמלה, הצל. דוד אמר, ריבונו של עולם, איך אני אמרתי תהילים, כתבתי במסירות גדולה. אמר הקדוש ברוך הוא,
הצפרדיה. אפשר יותר יפה ממך. אמר דוד. נכון, נכון, נכון. למד מצפרדיה. הצפרדים עשו את הנפש במכת... מכת צפרדים. נשרפו בתנורים. ושחררתי חמור. ידע השור קונה חמור ריבוס בעליו. שחררתי כלב. נבלה. לכלב תשליחון. כלב. עיין פרק שירה. על כל בעלי חיים אחד אחד. מה אפשר ללמוד מהם? יהיה אשכנזים שמים עריות על הפרוכת. ראיתם כבר? שספרדים פוסקים לא לשים. אשכנזים שמים. גיבור קריה, לעבוד את השם. יש עוד בעלי חיים, שכחתי. טוב, הבנו את העיקרון. אז מה הבעיה עם העגל? פשוט מאוד. עשו ביניהם ובבחירתם מבלי ציווי השם. ואם השם היה מצווה, אז היינו עושים. מה הבעיה? הרי היו ציורים בבית המקדש. פני אריה, פני שור. פני... שור! שור! כן? בפרוך. שור, אריה, נשר. אבל זה השם לא ציווה. אז אנחנו מתנדבים. אל תתנדב, אל תתנדב. אל תתנדב להמציא דברים חדשים בעבודת השם. להמציא דברים חדשים בטכנולוגיה, ודאי, הנה, יש מחשב ורשם קול, נייר, לא יודע מה, עת, כי זה לא כתוב בתורה. איך כתוב בתורה שעושים עת? לא יודע, זה לא הנושא. אבל איך לעבוד את השם כתוב בתורה? אז למה אתה ממציא? למה אתה ממציא דברים חדשים? כדשור לא חשב על זה. אשתך אומרת, תביא לי בבקשה מתנה מהשוק גזר. אתה הולך, מביא לה מלפפון. אבל ביקשתי גזר. מלפפון זה יותר טוב. אבל אתה... מה זה ביקשתי? אז מה אתה ממציא דברים אחרים? למה הקדוש ברוך הוא ציווה ככה ולא אחרת? בסדר. מתעמקים, מתעמים מצוות. אבל קודם כל, אל תמציא דרכים חדשות לעבוד את השם. זה חטא נדב אביהו. אש אשר השם לא ציווה. זה חטא 250 זקנים. נשיאים. ועוד ועוד. ולא תטור אחר אבכם. ואחר עיניכם, אומרים חז"ל, אפילו לדבר מצווה. אומר נציב שם. אפילו לדבר מצווה. אפילו בשביל לעשות מצווה, אל תטור אחרי הלבד, אל תמציא דברים חדשים. אל תמציא. הנה, המציאו דפוס. בסדר, זה לא קשור. אין מצווה של דפוס. אין מצווה להדפיס, ואין מצווה ללמוד מספר בדפוס. לא אמרנו שזה מצווה. לא אמרתי שאני עובד את השם, שאני מדפיס. אתה יכול, לא יכול להמציא דברים? הגויים אולי כן. ולא עבודה זרה, הם לא יכולים להמציא דברים. כי הם לא קיבלו. ושבע מצוות בני נוח, זה כללי מאוד, הם יכולים להמציא. ישימו שור, יזדהו, ואני אהיה שור למסוי. יפה מאוד. אבל אנחנו
כי קיבלנו הוראה. אז אשתך אומרת לך, תביא לי, יש לה יום הולדת, אתה לא יודע מה להביא. קודם משהו, פספסת, לא נורא, תודה רבה, תודה רבה. אבל היא אומרת בפירוש, תקנה לי זה, קניתי משהו אחר. אז היא נעלבת. אז בשביל לא אמרתי לך. אז מה אתה ממציא דברים חדשים? אז המתנגדים התקיפו את החסידים. אתם ממציאים דברים חדשים. חסידים לא אמרו, אז מה? הם אמרו, לא, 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 לא. זה לא חדש. אז זה מחלוקת. זה כן חדש, זה לא חדש. אבל הם לא אמרו, אז מה אם זה חדש? רבי נחמן. היה התקפה, תוך התקפה. כלומר, המתנגדים תקפו את החסידים, והחסידים תקפו את רבי נחמן. אז זה היה בהתקפה כפולה. אתה ממציא דברים. הוא לא אמר, אני לא... אז מה אם אני ממציא? אסור להמציא? לא, הוא אמר, אני לא ממציא. זה ישן. תוכיח שזה ישן. הוא מוכיח. כן מקבלים הוכחה, לא מקבלים הוכחה. אבל הוא לא אמר שמותר לו להמציא דברים. אלא זה ישן. כי הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו. אז איך מותר לחדש חידושים בגמרא? אבל אני לא מחדש דרכים של עבודת השם. אני מחדש פירוש. מותר לחדש פירוש? יש 70 פנים לתורה. וגם אותו פירוש, כל אחד מבין אחרת. אז יש 70 כפול 60 ריבו, 42 מיליון פירושים. אז אפשר עוד פירוש. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל לא משנה, לא ממציא דרכים לעבוד את השם. אני אלך, אסתכל שקיעת החמה. איפה זה כתוב? אבל זה נורא יפה. הטבע, האלוהים, איפה זה כתוב? זריחת החמה. זה כתוב, שבבית המקדש משתחווים עם הגב לזריחת החמה. כל מלכי מזרח ומערב משתחווים לשמש, ואנחנו מפנים לו את הגב. מה אתם נגד השמש? אנחנו בעד השמש. אנחנו לא עובדים לשמש. אם כן הבעיה, רצו לעבוד את השם. אבל המציאו דרך שהשם לא ציווה. והתנצלותם בזה, אפשר למד עליהם זכות, מה שקדם מהמחלוקת שנפלה ביניהם. לא כולם הסכימו. הייתה מחלוקת, אתה רואה? חלק לא רצו. כמה רצו? ושלא הגיעו עבדיו אלא כי 3,000 בכלל 600,000. אז כמה זה יוצא? 3,600,000, 1/200, 0.5%. אז למה השם כעס על כל העם? כי היו צריכים למנוע. אז מה אתם יושבים ומסתכלים? צריך למנוע. הרבה כתבו על זה. אחרי שהיטלר עלה לשלטון, לא יכלו לעשות הרבה נגדו. אבל למה נתתם לו לעלות לשלטון? למה? למה? למה לא חסמתם אותו? למה הגרמנים לא חסמו אותו? כי הם מרושעים? כן, כי הם מרושעים. אבל אם לא היו מרושעים, יצטרכו לחסום אותו. אחד כתב ספר, גרמני אחד, ברטולד ברכט, תיאטרון. העלייה הנמנעת של ארתור רווי. זה מאפיונר שנעשה מאפיונר גדול, שולט על הכל. אין מה לעשות. אבל למה לא מנעתם ממנו? אז זה רמז להיטלר. כל השמות, הימלר, היטלר וזה.
למה לא מנעתם? חרט כתב, שחר תשמע. הברית עם השטן. הוא אומר, האמריקאים, למה אתם, הוא כתב את זה בתף שין, תף רשצדי זין. היטלר עלה לשלטון, תף רשצדי גימל. למה אתם, האמריקאים, לא מונעים את השטן הזה? מה זה קשור לאמריקאים? זה קשור! זה שטן. אז הוא כותב רומן על בחור שקרת ברית עם השטן, אני לא זוכר, יש שטויות. אבל זה מה שהוא רומז. האמריקאים האלה הם דוקטרינה. הדוקטרינה של מונרו. אמריקה לאמריקאים. שאף אחד לא יתערב מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מתערבים מה שאחרים עושים. היה נס שהיפנים הטביעו להם את הצי בפרל הרבור, ואז נכנסו למלחמה. איזה נס! תודה רבה, היפנים, שהטבעתם לו את הסביבה. אז מה הוא רוצה, הסופר? בסדר, האמריקאים צריכים להתערב, אבל זה השטן! זה לא, זה בעיה כלל עולמית. אז השישים ריבו, למה אתם יושבים ככה? המורה יושב על הכיסא, שמו לו דבק, כועס על כל הכיתה. המורה, זה לא אנחנו, זה תלמיד אחד. אבל למה לא מנעתם ממנו? אתם לא נורמליים? מילא נעץ. אבל דבק. אז זה התנצלות. זה לא מבטל. אבל התנצלות יחידי הסגולה שסייעו בעשייתו. אהרון, הוא סייע ממש. למה הוא עשה את זה? אהרון, הכהן. גם יש לו התנצלות. אבל בשביל ננזף, קשות, על ידי ריבונו של עולם. אבל יש לה התנצלות, מה היא? שהיה זה לכוונה. הייתה להם מטרה, מזה, אני לא יודע מזה, יחידי הסגולה, זה אחד, כן, אהרון. אולי למען יובחן הממרה מן המאמין, כדי שיערג הממרה העובד את העגל. כלומר, צריך לסנן. לא כולם פושעים, לא כולם לא. איך אני יכול לדעת? ולכן אני אעשה תרגיל, ואני אגיד, בסדר, בסדר, אני אעשה את העגל, אז אני אראה מי בא, מי לא בא. מי שבא יענש, מי שלא, לא. זה בסדר, לא, זה לא בסדר. זה לא בסדר. היה צריך למנוע שיעשו. יש אנשים יהודים, מחתרות, עושים דברים בלתי חוקיים. השב"כ יודע שהם יעשו. מחכה שיעשו, תופסים אותם, זורקים את בית הסוהר. אבל למה אתם לא מונעים מהם מראש? מראש זה לא נוח. יעשו אחר כך, עוד פעם, עוד פעם. ככה נותנים לו לעשות, ואז מחסלים אותו. זה לא התנהגות. ככה עושים ליהודים, באמת. אם הוא מתכנן, בסדר. תכניס אותו לבית הסוהר. אבל לדעת שהוא עושה. הרבה פעמים השב"כ יודע. יודע מראש, נותן לו לעשות, ואז אפשר להניש אותו קשה. זה לא התנהגות, הדבר הזה. ככה עושים לחברים,
מהסניף. אחד המנחים אבל בדיוק עושה ככה. הוא אומר, עכשיו אני אעבוד את הבעל הרבה, אם גימא לי לא זורק אותם. אני אעבוד את הבעל הרבה ו... ואז כולם מתכנסים אליו, כולם עם כל העובדי עבודה זרה, ואז זורק שם את כל העובדי עבודה זרה. בדיוק כמו פה, ושם דווקא אומרים עליו דברים טובים, ודברים בהם. כי זה עובדי עבודה זרה, עובדי עבודה זרה. שפה הוא מדבר על אנשים שלא חטאו. לא חטאו. הוא אמר, אני אעזור להם לחטוא כדי לדעת מי מוכן לחטוא. מי שחטא, ודאי צריך לתפוס אותו. והייתה בזה עליהם ביקורת. למה? על ארון, מפני שהוציאו המרי מן הכוח והמצפון אל גבול המעשה. מן הכוח אל הפועל, מן המחשבה אל המעשה. לא, לא צריך. צריך למנוע את זה. חור, ניסה למנוע. הרגו אותו. אתה רואה? ודאי, כי היה חור אחד. אבל אם היו 60 ריבו חור, אז לא היו הורגים 60 ריבו חור. אתה לא יכול. אם אתה, מי שיכול למנוע עבירה, והוא לא מונע, הוא נתפס. טוב, תיארנו מה קרה באמת. זה לא עבודה זרה. איך רבי יהודה הלוי יודע את זה? הגמרא אומרת. אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו לכם מארץ ישראל. לולא המילים האלה התמוטטו רגלים של ישראל. מה, מישהו חשב שאלה אלוהיך הוציא? עגל הוציא אותם ממצרים? כשהיו ממצרים, כשיצאו ממצרים היה עגל, שלח קדימה ושם והוציא אותם? ודאי שלא. אם כן, ברור שהכוונה היא לא שהעגל הוא הוציא ממצרים, אלא תסתכל על העגל, וזה יעזור לך לעבוד את השם, אלוקים, שהוא הוציא אותך מארץ מצרים. ברור שזו הכוונה. אבל גם זה חמור מאוד. אז החטא הוא לא עבודה זרה, החטא הוא המצאת דברים איך לעבוד את השם. זה חטא האדם הראשון. אומר רבי חיים וולוז'ין בספר נפש החיים, שער א', פרק ו', בהגה. השם אמר, כך וכך, אמר הנחש, אתם תהיו כאלוהים, יודעי טובה. אני לבד יודע מה טוב הרע. אני לא צריך לשאול את האלוהים. לא נכון. אתה לא יודע מה טוב ומה רע, אתה חייב לשאול את האלוהים. אתה לא יכול לגנוב את אמות המידה של הטוב והרע. מה שנקרא, רלטיביות המוסר. כל אחד המוסר שלו. צדיק, אדם באמונתו יחיה, איך אומרים? איש באמונתו יחיה. אני ממציא לך את האמונה שלי, אני ממציא מה טוב ומה רע. רלטיביזם מוסרי. לא נכון. אתה לא יודע מה טוב ומה רע. שם מחליט מה טוב ומה רע. זה חטא האדם הראשון. זה חטא העגל. זה חטא מודרני. אדם מחליט מה טוב ומה רע. זה מה שהרב הסביר על זה שהעם צריך להתנגד לזה, זה שייך גם היום? ודאי. השאלה איך להתנגד. ודאי צריך להתנגד. אנשים אכלים שבת, הרב אמר, אתם אכלים שבת? יופי, תחללו. צריך להתנגד, אבל איך? אתה לא יכול לתת להם מכות. אלא המאבק הזה, אפשר, בכנסת, לא חוקק חוקים. כן, זה כן. טוב, אתה לא חבר כנסת. צריך שיחוקקו חוקים וימנעו חילול שבת. או יצמצמו חילול שבת, או להתנו שיתרחב חילול שבת. להיאבק בכנסת.
אבל אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לא בכנסת. זה מאבק תרבותי. צריך לנצח במאבק התרבותי. איך מנצחים? כותבים, מדברים, מסבירים. מאבק תרבותי שאפשר להתחתן איש עם איש, אישה עם אישה וכולו. ואלף, אחר כך אפשר לפנדק תינוק. מה זה פה זה מטורפים לגמרי? אז צריך להילחם. איך זה נלחמים? על ידי דיבורים נלחמים. אתה מדבר, אני מדבר, הוא מדבר. מדברים, מדברים, וצועקים, וצועקים. לא לתת מכות, זה לא שייך מכות. וזה מתחיל מהתרבות. התרבות אומרת שזה בסדר, אז זה בסדר. העיתונים אומרים שזה בסדר. כל מיני אנשים אומרים, זה בסדר, זה, לאט לאט זה בסדר. אז צריך כל הזמן לומר, זה לא בסדר, זה קלקול, זה לא נכון. עוד, לדבר, לדבר. הרי זה מיעוט קטן, אבל אם נשתוק, יגדל, יגדל, יגדל. אז תמיד צריך להילחם. השאלה תמיד, איך להילחם? צריך לדעת בשביל זה מה נקודת המוצא. נקודת המוצא היא תרבותית. אז צריך להשפיע על התרבות, על הצורת, צורות המחשבה שמסתובבות באומה. קוראים לזה מלחמת תרבות. וכל אחד יכול להילחם. אז יש משל כזה. ילדה אומרת, אבא, אני ילדה בת שש. מה אני יכול לעשות? את? תשכני ילדה בת שש. אז יש משל כזה, אמר נפוליאון. אנחנו מיליון חיילים רוסים, חיילים צרפתים, נגד מיליון חיילים רוסים. כל אחד ירוג אחד, ניצחנו. עושה מפקד, אתה, אני ארוג אחד, ארוג אחד, עוד אחד, אחד ענק, גבוה. אני ארוג שתיים, שקויה. על ידו אחד קטנצ'יק, אתה, הוא ירוג את שלי. לא! אתה תארוג קטנצ'יק. טוב, זה לא קרה, זה סיפור כזה. בסוף, אגב, הרוסים ניצחו, לא צרפתים. אבל זה לא הנושא שלנו. אתה קטן, תשכנע קטן. אתה גדול, תשכנע גדול. אתה בבני עקיבא, תשכנע בבני עקיבא. אתה בעזרה, תשכנע בעזרה. אל תשכנע בעזרה את בבני עקיבא, או בבני עקיבא עזרה. בוודאי לא אריאל, מה אתה מערבב? בשר וחלב, שטנז וזה. כל אחד. ומה שהוא יכול, במשפחה, בחברים, ובעבודה, ובצבא, לשכנע, לשכנע, לשכנע. בסדר? כן. אבל זה אמרתי קודם, אתה לא יכול לקחת מקל ולהרביץ. וכתוב לסכול, צריך לסכול. אבל אנחנו לא מדברים על שאלה תיאורטית, מדברים על שאלה עכשיו מה לעשות. אתה אומר, מה היינו צריכים לעשות לו היה מצב אחר? שקויח, אבל זה לא... ואם חטא העגל לא היה פה, אלא ביפן. אבל אנחנו דנים על בעיות שיש לנו עכשיו. לא, מה היינו עושים אם הבעיה הייתה אחרת? זה נקרא לחפש את המטבע תחת הפנס. חפש במטבע, איבדת פה? לא, שם. אני מתי מחפש פה? כי פה יש לי אור. אבל זה לא הבעיה שיש לנו. כי אמרתי שלוש ארבע פעמים, אתה תיקח מקל ותרביץ מי שמחלל שבת? ירביץ לך בחזרה. מה? אבל זה לא מציאותי, אתה חי על הירח. זה לא ילך. ודאי שהתורה אמרה, אבל יש דברים שהתורה אומרת, ואי אפשר. התורה אמרה שצריך ארבע מינים, אז למה אין לך ארבע מינים? כי אני בסיביר, ואין ארבע מינים, אבל התורה אמרה. בסדר, תביא ארבע מינים. כתוב בשולחן ערוך, חושן משפט, א', אין בדין כוח בימינו לכפות. מי, איזה בדין? איזה בדין יוציא להורג? הבדין של הרב קניבסקי, לא יודע מה אתה מדבר. זה לא מציאותי.
זה מלחמה. אולי נלחם בחרב? כי אבותינו לחמו בחרב. אז למה אתה צריך רובה? כן, כן, אני לא אמר. פעם איפה שאני גר, היה כך ניק אחד. אז לא הרשו לו לקנות אקדח. אז איך הוא ישמור בשמירה? זוכר, היה גבוה, רחב, עם כובע, עם מגבעת, וכזה חרדי, מעיל ארוך. היה שומר עם חרב. והערים הערבים לא העיזו. כי אם אתה יורה, עושים לך משפטים וזה, אבל עם חרב יותר טוב. אז היה כזה, עם חגורה וחרב. טוב, בסדר, בסדר. בחור טוב. אבל זה לא מציאותי. אז כשהיטלר כבש את פולניה עם טנקים, הם יצאו עם פרשים על סוסים נגד הטנקים. זה לא... אבל זה מה שעשו כל הדורות. בסדר, עכשיו זה לא הולך. אז מלחמה צריך להילחם בדרך שמועילה. בתחבולות תעשה מלחמה. צריך לחשוב היטב איך נלחמים. הדרך הזאת היא לא מציאותית. נקודה. צריך למצוא דרכים מועילות. זה מלחמת תרבות. ואז, אם הקדוש ברוך הוא מצווה אותי לעשות משהו, ואני לא יכול, סימן שזה רצון השם שאני לא אעשה. אני חייב לעלות לארץ. אז למה אתה לא עולה? אי אפשר. מה, למה רש"י לא עלה? למה, למה, למה? אי אפשר. אם אי אפשר, סימן שהשם לא רוצה. לא. מה אני יכול לעשות? טוב, נבוא לשאלות יותר מציאותיות. אוקיי? צריך למנוע, לא מנוע. ולא היה אותו עוון יציאה מכלל העבודה מי שיוצא ממצרים. זה לא עבודה זרה, אלא עברו על קצת מצוותיו. כמה מצוות. שהוא יתעלה, הזהיר מן הצורות, והם עשו להם צורה. אסור לעשות צורה. לא רק לעבודה זרה אסור לעשות צורה. אסור לעשות צורה. מה, אז אסור לפסל? אסור לפסל חתול? חתול, כן. אבל לא צורות שבמרכבה. לא אריה ולא שור ולא נשר ולא אדם. אז איך לאשכנזים יש אריה על הפרוכת? קודם כל הספרדים אין. ב' מקילים, יש מחלוקות הראשונים, כי זה לא צורה שלמה, זה רק פרופיל, מבינתם. מן הצד. מה? זה דו ממדי, זה לא תלת ממדי. ציור אפשר. קליק, צילום. מותר לצלם? כן. יש מחבירים, אבל מן הדין מותר. כי זה אפילו לא, זה בולטת. יש בולטת, יש שוקעת, יש שטוחה. ויש צורה ממש. אז יש בולט, כמו במטבע, ויש שקוע, ויש חלק כמו בתמונה. ויש צורה שלמה. אז אשכנזים פוסקים שבולטת כזאת זה מותר. ספרדים, טוב. אסור לעשות צורות. שמשמשים בפניי במרום. במרכבה ארבע אלה. חתול אפשר. אז הם עברו על עשיית צורות. אפילו אם זה לא לעבודה זרה. למה? בסוף זה יגיע לבית הזרע. זה סיצור. אז איך הוא תת בובה לתינוקת, לילדה. יש פוסקים שאסרו, יש שהתירו. כי היא לא מכבדת את הבובה. נותנת לה סתירות.
כועסת עליה. מה שהאימא שלה כועסת עליה, היא כועסת אחר כך. על הבובה, זורק אותה על הרצפה. אז אין חשש עבודה זרה. טוב. או על כוסות. כוסות עם צורות. כוסות שוטים, שמים בקיור, מלוכלך. אין בעיה. על הפרוכת זה משהו אחר. זה יפה וזה. טוב, אז עברו על הצורות. והם עשו להם צורה. גם צורת שמש וירח. יש גם שאלה. והיה להם להמתין. שיחזור משה רבינו, ולא לבדות לעצמם סמל ודבר שיפנו אליו הוא מזבח וקורבנות. אבל משה רבינו לא חוזר, אז תעזרו בסבלנות. חכה עוד, אבל לא להמציא דבר אחר. אז אנחנו מבינים פה שזה היה במקום משה רבינו. לא במקום ריבונו של עולם, במקום משה רבינו. אבל גם זה עבירה. והיה זה מעצת. מי שהיה ביניהם מן ההצטגנינים ובעלי תליסמאות חשבו שמעשיהם ההיקשיים יתקרבו למעשים אמיתיים והיה דרכם בזה דרך הקסין אשר הזכרנו שיחדה שר התרופות ומית אנשים אשר היו מקבלים תועלת מהם לפני כן. היו בהם ישראל בעלי תליסמאות הצטגנינים, הצטגנינים, אסטרולוגים, יהודים, גויים, אולי גויים, ובעלי תליסמאות. תליסמה זה דבר כזה סגולה, סגולה. משהו מיוחד, כזה, שלך אתה... מדומה מה שדיברנו בצהריים, קורבנות, זה כזה, זה קמיה, איזה משהו, זה, זה, יהיה לך עגל כזה, יהיה לך גשם, יהיה לך ברכה, יהיה לך בריאות. חשבו שמעשיהם ההיקשיים, ההיקשיים הכוונה שהם המציאו בראש שלהם, יתקרבו למעשים אמיתיים. חשבו שזה אמיתי. כל עובדי עבודה זרה האלה באמת חשבו שזה טוב, זה מועיל. וזה לא נכון. והייתה דרכם בזה הרקסים אשר הזכרנו את התרופות ויראו את זה. השוליה של הרופא, הרופא נסע, באו המון חולים, ריחם עליהם, חילק להם כל התרופות, הרג את כולם. מעשיך, כוונותיך רצויות, ומעשיך לא רצויים. אתה לא יכול להמציא תרופות, צריך ללמוד רפואה הרבה שנים. קל וחומר, צריך ללמוד תורה הרבה שנים ולא להמציא דברים. אם שלא הייתה כוונת העם לצאת מעבודת השם, עד רבה, חשבו שהם משתדלים בעבודה. זה יעזור לעבודת השם. אנשים ממציאים דברים, גם בימינו, זה יעזור בעבודת השם. נרקוד בתפילת ערבית, זה יעזור לעבודת השם. והקדוש ברוך הוא לא חשב על זה. אבל לא אמר לרקוד תפילת ערבית. ננגן בהלל בראש חודש. זה יעזור לעבודת השם. כן? והתנאים לא ידעו לנגן. המוראים לא ידעו לנגן. הראשונים לא ידעו לנגן. פתאום המצאנו שצריך לנגן. מה, אתה יותר חכם מהם? לא, אבל אנחנו באמת חושבים שזה יעזור לתפילה. אז אתה חושב שלא לא חשבו על זה? בבקשה, אתה עושה טובה. אל תמציא דרכים בחדשות. כמו האקסיל. הוא באמת רצה להציל אנשים. אבל מה אתה ממציא דברים? אדרבה, חשבו שהם משתדלים בעבודה. את השם. ועל כן פנו אל ארון. שיעזור והתכוון הכהן, אהרון הכהן, אהרון, לגלות סודם, כמו שאמרנו. אם הם יעשו, אז הוא ידע מי לשם ומי לא. אפשר יהיה לנש. לפיכך, סייע בעשייתו.
אבל הוא טעה. והייתה עליו הקפדה, לפי שהוציא מרים, מרים הכוונה המרי שלהם, המרד שלהם, זה לא מרים הנביאה, מן הכוח אל הפועל. לרצות לעבוד עבודה זרה זה עבירה, לא עבודה זרה, לרצות לעשות עבירה זה עבירה, אבל זה פחות עבירה מאשר לעשות עבירה. רציתי לגנוב ולא הסתדר לי, זה עבירה. אבל זה לא עבירה כמו לגנוב. רצה לאכול חזיר ובטעות אכל כבש, זה עבירה, צריך כפרה. אבל זה לא עבירה כמו לאכול חזיר. מה? זה הרמב״ם מסביר, אירועי עבירה קשים מעבירה, הכוונה שבעבירה יש שני צדדים. יש המעשה ויש האירוע. עכשיו החמור בעבירה שאתה עושה זה האירוע. כי אם אני עושה עבירה בלי אירוע, תקלה, שוגג, אנוס, אין בעיה. הבעיה זה אירועי עבירה. הוא לא מתכוון לומר שאירועי עבירה בלי עבירה זה קשה מעבירה בלי אירועים. אלא אירועי עבירה שבעבירה זה יותר חמור מהעבירה עצמה. כי הוא רוצה, לא המעשה. וזה הסיפור, מבין ומגונה אצלנו. אצלנו זה חמור מאוד. מפני שכבר הסתלקו הצורות הנאבדות מרוב האומות בזמננו זה. ויקל בעת ההיא. כלומר בימינו זה נורא ביום. היום מישהו יעשה עגל? יזרקו אותו וגלגו אותו כל המדרגות. זה מטורף לגמרי. אבל אז זה היה שגרתי. מפני שכבר בימינו הסתלקו הצורות הנאבדות מרוב האומות בזמננו זה. לא כולם. הנוצרים יש להם צלב ומנשקים את הצלב. יש להם ישו הנוצרי על הצלב. לא כולם. הקתולים, הפרוטסטנטים אין להם. פרוטסטנטים, אין להם. אין להם סלאבים עם אותו איש. המוסלמים אין להם. הבודהיסטים אין להם מלא עבודה זרה שם. אבל הנוצרים, רוב האומות, אין להם כבר צורות. אז בימינו זה מזעזע. איך אומר, זה מבהיל. זה מגונה. אבל אז, אווירה שגרתית. גם זה חמור מאוד, אבל לא לנפח מעבר למידה. מפני שכבר הסתלקו בימינו הצורות הנאבדות מרוב האומות בזמננו זה. והיה, זה בימינו. זה מבהיל. אבל היה קל בעת ההיא, באותו זמן, זה היה קל לקלות. זה לא נחשב עבירה גדולה. מפני שכל האומות היו עושים להם צורות. פסלים, הכל היה מלא פסלים. היה המשורר היהודי גרמני היינה. היה מבולבל, יהודי. אחר כך התנצר להיות קתולי. אחר כך התנצר להיות פרוטסטנטי. אמר, בהתחלה הייתי יהודי, ידעתי שיש אלוהים, אבל לא ראיתי אותו. אחר כך נעשיתי קתולי. ראיתי את אלוהים, כי יש פסל, אבל ידעתי שאין. עכשיו אני פרוטסטנטי, אני לא רואה אלוהים, ואני יודע שאין. אז למה הוא לא חזר בתשובה? אני יודע מה. מבולבל. כתב שירים על נרות שבת של אמא שלו. איזה נרות שבת אמא שלו? הרי התנצרת. איזה מבולבל. עכשיו, הנוצרים יש להם פסל. פסלים של אותו איש, יש סלב.
רואים שם אותו איש כזה שמות. פעם בארצות הברית עשו פרסומת על קוקה קולה. צלב, זהו שמות, בקבוק קוקה קולה, זה היה מחיה אותו. אז עשו להם משפט, 10 מיליון דולר קנס. מחירות, מיליארד דולר. הבנתם איך עושים עסקים? פרסום עצום. כשהיינו קטנים היו קוראים לו הלוליאן, כי הוא מטפס על הזה ולא נופל. אקרובט, הוא לוליאן, הלוליאן. אז יש להם פסלים. אבל לא הרבה, רק אחד, רק אותו האיש. אז היה מלא, מלא פסלים, הכל. נכון, אברהם אבינו, הפסל אחד, שבר כל הפסלים. טוב. עד כאן היום, בעזרת השם.